אוקיי, אז בהנחה שאתם חכמים והחלטתם שאתם רוצים להתחיל להשקיע ולהתחיל להרוויח ולא לשלם יותר ארנונה, לחצתם על הלינק שלי, על הלינק אתם מגיעים להרשמה, הנה הדף הרשמה לפורט עד פייז, זה פאפ, אתם רואים לונדי ספונסר, לונדי זה המספר שלי, זה לא משנה, כתוב לונדי זה מספיק, אתם רושמים את האימייל שלכם, יוזר שאתם רוצים, סיסמה שבא לכם, היא חייבת להיות בין 6 ל-20 אותיות, ואתם חוזרים על הסיסמה, מעתיקים את מה שכתוב כאן, את הקפצ'ה הזה קוראים לזה, לוחצים אני מסכים, ובום, בום, קריאת אקאונט, יוצרים לכם חשבון, חשוב שהאימייל שלכם יהיה האימייל הנכון שלכם, כי לשם תקבלו את כל ההודעות, כמה כסף קיבלתם, וגם כל מיני הודעות של חברה, אז אימייל הנכון, אל תעשו סתם מייל פה, בסדר? זהו, ואז יש לכם חשבון. בוא מיד ניכנס לחשבון שלי, בסדר? מיד.